ברוכים הבאים וערב טוב לכולם ולכל מי שהצטרף אלינו היום ליום המודעות למפרצות מוחיות. זהו נושא חשוב ביותר, ואני אציג את הצוות הנוירו-וסקולרי של בית חולים שיבא, שיעביר את התוכנית על כל מה שחשוב וחדש לדעת על במפרצות תוך מוחיות. שמי דוקטור דוד אוריון, אני מצנתר מוח ומנהל מחלקת שבץ מוחי. אחריי יציג דוקטור גל יניב, שהוא מצנתר מוח, נוירורדיולוג ומנהל היחידה לצנתורי מוח בבית חולים שיבא. הוא ידבר על הטיפול במפרצות. דוקטור משה עטיה, נוירוכירורג בכיר, מנהל השירות ומומחה לניתוחי בסיס גולגולת, יציג על דימום ממפרצת תוך מוחית והטיפול הניתוחי. ויסכם דוקטור דרור צבן, רופא שיקום במחלקה לשיקום נפגעי ראש שיבא, שידבר על השיקום לאחר דימום תת הכבישי. אני אתחיל במצגת. ואני אדבר על מהם מפרצות מוחיות, מי סובל מהם ומדוע גילוי מוקדם הוא חשוב. אז קצת נתונים ככה בסיסיים שנהיה במושגים שנדבר עליהם במהלך הערב הזה. אז זה חתך ציורי ברקמת המוח, שבה אנחנו רואים את המוח במרכז, ואנחנו רואים שלמוח יש מעטפות. יש מעטפות שעוטפות אותו ומגנות עליו. בתוך העטיפות האלו עוברים כלי הדם, כמו שאתם רואים, הורידים בכחול, וכלי הדם העורקים באדום. ואם אתם שמים לב, יש פה מעטפת שמאוד צמודה אל המוח, שהיא כמו קורי עכביש, ולה קוראים החלל התת עכבישי. ואנחנו, המושג הזה חשוב כי אנחנו נחזור עליו, כי מדובר בדימום תת עכבישי כשדימום ממפרצת קורה, וזה החלל שבו זה מתרחש. עוד כמה מושגים, בגוף יש עורקים וורידים, הם כלי הדם שאחראים על העורקים ומובילים את הדם מהלב אל האיברים השונים, ובמקרה שלנו אנחנו מדברים על המוח, ומערכת הזאת היא מערכת מאוד מסועפת ומורכבת של צינורות דם, שבהם זורם דם עורקי שמוביל דם ודם ורידי שמחזיר את הדם. ופה אתם רואים שהמוח מוגן במעטפות וקרומים, וכלי הדם הם למעשה מקיפים אותו, ואז הם מתפצלים ונכנסים לתוכו, והם מצויים שוב בחלל התת עכבישי. אז מה זאת מפרצת בכלל? לעתים מסיבות שונות, יש חולשה מסוימת בדופן כלי הדם. החולשה הזאת גורמת להיווצרות של בליטה, כמו שאנחנו רואים בתמונה פה, והתנפחות, נוצר מעין בלון קטן, וזה נקרא מפרצת בספרות הרפואית. אותו בלון עשוי עם הזמן לגדול ולהימתח, עד שהוא ביום אחד עלול להתפרץ ולהתפוצץ ולגרום לדימום מוחי חריף. הדימום כזה באיברים חיוניים, כמו האיבר, כמו במוח, יגרום גם לתסמינים חמורים ולקליניקה מאוד קשה, עד כדי סכנת חייו של המטופל. לכן גילוי מוקדם של מפרצת מוחית הוא דבר מאוד חשוב, מאחר וזה יכול לאפשר לתכנן ולטפל במפרצת לפני שהדימום מתרחש. צריך להזכיר גם שיש גם גורמים תורשתיים לפעמים, מחלות תורשתיות, שבהם יש חולשה מולדת גנטית של דופן כלי הדם, ואנשים אלו הם מועדים להיווצרות מפרצות ולדימום מוחי. שוב, זו תמונה קצת מוגדלת יותר שמראה את המיקומים השונים שבהם יכולות להיות מפרצות, כשהמיקום הטיפוסי הוא במעגל על שם ויליס, שהמעגל הזה הוא למעשה מעקפים תוך מוחיים שמאפשרים זרימת דם בין חלקים שונים של המוח. והמעגל על שם וויליס נמצא בחלל התת עכבישי, ולכן אם מפרצת שלו מדממת, היא תדמם לתוך החלל התת עכבישי, ולכן זה נקרא דימום תת עכבישי. עוד כמה תמונות על מפרצות שונות, הם, כמו שאמרנו, הן נוצרות מחולשה של הדופן, והסיבות שהן נוצרות הן שונות, יכולות להיות מפגיעה של גורם חיצוני, מכה למשל, גורמים תורשתיים, מחלות גנטיות כלשהם של חולשת דופן, יתר לחץ דם, גם טרשת עורקים יכולה לגרום, עישון מעלה סיכון להיווצרות מפרצות, סכרת ושימוש בסמים כמו קוקאין. וכמו שאתם רואים בתמונה כאן, יש צורות שונות למפרצות, יש כאלה שהם כמו נחש שמן כזה, ויש כאלה שהם יותר צורת סק, בלון.
כשיש למפרצת, אז מה קובע אם המפרצת הזאת היא מועדת לדמם, כן או לא, או מה הסיכוי שלה לדמם, זה תלוי בכמה גורמים, בגודל המפרצת, בצורתה ובמיקום שלה. יש גם גורמים נוספים שנכנסים למשחק, אישון, מחלות גנטיות מסוימות, יתר לחץ דם ועוד גורמים למיניהם. ומה קורה כשמפרצת מתפרצת? אז למעשה, הדופן המרוחקת שלה, הכיפה שלה, היא לרוב זאת שמתפרצת, נוצר שפריץ של דם שנעצר לרוב. זאת אומרת, זה לא ממשיך לדמם בלי הפסקה, כי הדם לא יכול לחיות כשיש דימום מוחי פעיל כל הזמן. זאת אומרת, זה שפריץ קטן של דם. כמו שאתם רואים בסכמה כאן, הדם הזה, מאחר וכלי הדם נמצא בחלל התת-עכבישי, מתפשט ומתפזר בתוך המעין קורי הכביש האלה שעוטפים את המוח, ולמעשה זהו דימום תת-עכבישי. איך זה מתאפיין, מה מתלונן אותו אדם שקורא לו דימום, או מה רואים עליו? אז דימום הכבישי, תת הכבישי, הוא דימום עם כאב ראש חד ופתאומי, הכאב הכי חזק בחיים זה כאב ראש שאי אפשר להתעלם ממנו. וזה התסמין החשוב ביותר, והוא תנאי למעשה להבחנה של מישהו שהיה לו, שיגש לו דימום תת הכבישי. יש עוד מתווספים לקליניקה הזאת של כאב ראש חזק ביותר, רגישות לאור, לפעמים יש פגיעה בראייה, חוסר יכולת להזיז את גלגל העין, שפרה בתנועות עיניים או כפל ראייה, קישיון עורף, קושי לכופף את הראש, סחרחורות, בחילות קשות והקאות, בלבול, פרקוסים, עד למצבים קיצוניים של אובדן הכרה וערפול הכרה. אז מה, איך אנחנו מזהים מישהו שמגיע עם חשד לדימום תת-עכבישי למיון? סיטי מוח פשוט, ללא חומר ניגוד, יכול בקלות לזהות דימום תת-עכבישי, כשהוא דימום גדול, ואנחנו רואים פה חתכים של, בסיטי מוח, של המוח, ומה שאנחנו רואים שהמוח מלא באזורים לבנים, כמו שאני מראה כאן, של דם שנראה לבן, והוא ממלא את כל החלל התת-עכבישי, ואת החריצים של המוח, שלא אמורים להכיל משהו לבנבן כזה, וזו הבחנה שהיא מתבצעת בחדר המיון על סיטי מוח פשוט. לפעמים החשד הוא גבוה מאחר האדם מדווח על כאב ראש שבאמת מחשיד שהיה דימום תת-עכבישי והסיטי גם לא מראה את זה, ועדיין אנחנו חושבים שאולי היה דימום קטן שעדיין, שלא נראה בסיטי. במקרים כאלו אנחנו נתקדם גם לדקירה קטנה בגב כדי לקחת נוזל שדרה ולראות האם יש סימנים של דימום בנוזל השדרה, שוב, כי נוזל השדרה הוא זה שעוטף את המוח בחלל התת-עכבישי, וכל דימום יתבטא בהתפזרות שלו לנוזל הזה. השלב הבא, למישהו שנמצא עם דימום תת-עכבישי ב-CT, אנחנו נרצה להדגים את כלי הדם המוחיים שלו, וגם את הצוואריים בדרך כלל, ואנחנו עושים CT אנגיו, CT עם חומר ניגוד, שמדגים את כלי הדם, ובו אנחנו רואים את, למשל, בצד ימין, את הבלון שנמצא על כלי הדם, שהוא, זאת מפרצת, מפרצת די גדולה, שגורמה לדימום. עוד כלים שיכולים לעזור בזיהוי של מפרצות, זה MRA, MRI של אנגיו, שמדגים את כלי הדם, וגם פה אנחנו רואים איזשהו בלון קטן, ומבחינת סקירה, באוכלוסייה הכללית לא מקובל לבצע באופן שגרתי סקר לחפש מפרצות כך סתם ללא סיבה. אבל אנחנו ממליצים לאנשים, לבני משפחה, קרבה ראשונה של מישהו שהיה מפרצת במשפחה, ואם זאת קרבת דם ראשונה, לבצע בדיקת סקר לשאר בני המשפחה, ולחפש האם מישהו נושא מפרצת שלא ידע עליה. ויש מחקר שהראה שאם בן משפחה מקרבה ראשונה הובחן עם מפרצת, קיים סיכוי של כ-20% שקרבה ראשונית שלו יתגלה מקרה נוסף. קצת נתונים סטטיסטיים על מפרצות. אז באוכלוסייה הכללית, אם אנחנו ניקח את כולם ונזכור אותם, נמצא מפרצות בין 1% ל-5% מהאוכלוסייה, יש להם מפרצות והם לא יודעים עליהם. שיעור הדימום של מפרצת, כמו שאמרנו, קצת הוא משתנה בין מיקום המפרצת וגודל המפרצת ועוד נתונים, אבל בגדול הוא בין 0.5% ל-3% בשנה, כל שנה, זאת אומרת, אחוז מצטבר. בארצות הברית, כל שנה יש כ-30,000 מקרי מפרצות מדממות. הגיל האופייני, זה מדובר באנשים צעירים מגיל 30 עד 60, זה הגיל האופייני, קצת יותר בנשים.
והתוצאה היא, וזאת מדובר במחלה קשה, ולמה אנחנו עושים גם את היום הזה ואת היום המודעות ולהדגיש, מאחר ודימום תת הכבישי הוא דימום שבו יש פגיעות קשות, משהו כמו 10-15% לא שורדים את ההגעה לבית החולים, גם אלו שהגיעו לבית החולים, יש תמותה גבוהה ב-30 יום הראשונים, ועוד כרבע מהם, אלו ששורדים נשארים עם פגיעה כזאת או אחרת להמשך חיים. כך שמדובר במחלה קשה, ולכן אם מצאנו מפרצת לפני שהיא דיממה, כדאי לבדוק כיצד והאם צריך לטפל בה. צריך להגיד שיש גם כ-20% דימומים תת-הכבישיים, שבהם אין ממצא, לא מוצאים, והחשד הוא שמדובר בווריד קטן שגרם לדימום. אז מהו השלב הבא לאחר שמצאנו מפרצת אצל מישהו, גם אם מפרצת באופן מקרי התגלתה? אנחנו נשאף לרוב לבצע צנתור הבחנתי, כדי להחליט על הצורך איך ואיך לטפל במפרצת. מאחר ולא כל מפרצת מחייבת טיפול, וההחלטה תלויה בגודל המפרצת, במיקום, האם לאותו חולה היה דימום כלשהו מהמפרצת, ונתונים נוספים של המטופל, גיל, מצב רפואי, מחלות נוספות. זו דוגמה לצנתור מוח, שבו אנחנו מזריקים מקצה קטטר חומר ניגוד, וכמו שאתם רואים, יש פה שק גדול של מפרצת שמתמלא בחומר ניגוד, מאחר הוא זורם עם זרם הדם. עוד אנחנו מקבלים נתונים חשובים שאנחנו מקבלים מצנתור שלא ידענו עליהם, או הם חשובים לתכנון הטיפול. יש לנו תמונה תלת-ממדית שיכולה להדגים איך מפרצת מקבלת את הדם שלה, מה העורקים שנכנסים ויוצאים ממנה. ומי הם העורקים הסמוכים שחשוב לשמור עליהם, וכיצד אנחנו צריכים לתכנן את הטיפול בה. זו דוגמה נוספת של חתך בתמונה סכמטית של מפרצת, שבה אנחנו מדגימים שמדובר במפרצת עם צוואר רחב, וכך התכנון של הטיפול בה יהיה כנראה שונה, ועל זה ירחיב דוקטור גל יני ודוקטור עטיה על טיפול במפרצות. אז מה קורה למישהו שלאחר שקרה דימום מוחים ממפרצת? אז קודם כל המטרה זה טיפול מהיר למניעת דימום חוזר. כמו שאמרנו, דימום מפרצת הוא דימום קצר וזמני, ואנחנו נרצה לסגור את המפרצת לפני שהיא תדמם שוב. לרוב בעולם נהוג לסגור את המפרצת שדיממה תוך 24 שעות. אותו מטופל שעבר דימום מוחי, יש לו מהלך ארוך, מאחר ויכולים להיות סיבוכים בשבועיים הראשונים, יכול להיות וזוספזם, וזוספזם זה התכווצות של כלי הדם מעצם התגובה לדימום, וזה מסכן אותו באירוע מוחי, מהפרעה בזרימת דם לאותו אזור, וגם על זה ירחיב בהמשך דוקטור עטיה. עוד סיבוכים שיכולים להיות זה הרחבת חדרי המוח, מהפרעה בניקוז של הנוזל שסביב המוח, מהחלל התת-הכבישי, והצורך בנקזים לניקוז של לחצים במוח. אז תודה רבה לכם על ההקשבה, ואחריי ימשיך דוקטור גל יניב, שהוא מצנתר מוח, נאורדיולוג ומנהל היחידה לצנתורי מוח, הוא ידבר על טיפול במפרצות. תודה רבה לדוקטור אוריון, הרצאה מרתקת. אם אפשר רק להעלות את ההרצאה שלי, בינתיים שתי מילים, רק שתדעו לכל המשתתפים בקהל, כל המפגש הזה מוקלט ויהיה זמין אחרי זה באתר שלנו, כל מי שרוצה עוד לראות את הוובינר הזה ולהשלים פערים, ובכל מקרה אני הולך לדבר היום על כל הנושא של טיפולים חדשים, בעיקר בצנתורי מוח, אבל נדבר גם כמה מילים על כל הנושא של טיפול ניתוחי. אז כמו שדוקטור אוריון דיבר, כשאנחנו מדברים על מפרצת, אנחנו מדברים בעצם על נקודת חולשה שנוצרה בעורק, בדרך כלל בשלבים מאוד מוקדמים בחיים, שבגלל לחץ הדם הגבוה במערכת העורקית,
בעצם האזור הזה שהוא נקודה חושה, הולך ומתנפח, הולך ומתנפח, עד שבחלק מהמקרים הוא מתפרץ ונוצר הדימום התת הכבישי. כשאנחנו באים לטפל במפרצות, יש הרבה מאוד גורמים שקובעים את הגישה שלנו לטיפול. שני הגורמים העיקריים הם, אחד, האם המפרצת הזאת כרגע מפרצה, כרגע דיממה, או שהמפרצת הזאת נמצאה בצורה אקראית, שזה כמובן הסיטואציה היותר טובה, כי ברגע שמפרצת דיממה, אנחנו קצת מוגבלים במה שאפשר לעשות באותו רגע, ואני ארחיב על זה. כשאנחנו באים לטפל במפרצת, בגלל שיש הרבה מאוד גישות טיפוליות, מה שחשוב בעיקר זה הגודל של המפרצת, וגם משהו שאנחנו קוראים לו הצוואר של המפרצת, זה בעצם האזור שמחבר את הבלון הזה, את המפרצת, לכלי דם שממנו יוצא, זה בעצם החץ הזה, אני אראה את זה פה, והיחס בין הגודל של האנוריזמה לצוואר קובע הרבה פעמים את הטיפול. מה הם הטיפולים שאנחנו מדברים עליהם בעיקר? אז הטיפול הבסיסי ביותר, שברוב המוחלט של המפרצות, גם אלה שנקראו וגם אלה שלא נקראו, זה החדרה של סלילים. הסלילים הם בעצם סלילים שעשויים מפלטינה, המתכת שכולנו מכירים. הבחירה בפלטינה נעשתה בגלל שקודם כל זו מתכת שהיא מאוד מאוד רכה, ומצד שני הגוף לא מגיב אליה, הוא לא מייצר נגדה תגובה חיסונית, דלקתית. מה שבעצם הטכניקה שבה אנחנו משתמשים, אנחנו נכנסים לתוך סק האנוריזמה, ובעצם ממלאים, אנחנו נכנסים עם קטטר קטן לתוך סק האנוריזמה, וממלאים את הסק הזה בהרבה סלילים, כמו שאתם רואים פה. המטרה במילוי של האנוריזמה זה למנוע מדם להיכנס לתוך האנוריזמה. וזה בעצם העיקרון שהוא נכון לגבי כל הטיפולים. כי ברגע שדם לא נכנס לאנוריזמה, אז האנוריזמה הזאת לא יכולה גם לדלוף או להתפרץ. אנחנו גם משתדלים מאוד למלא את כל המפרצת, כולל הצוואר שלה, כאמור זה החלק של הצוואר, כמה שאנחנו יכולים, כי גם הצוואר הוא אזור חלש, ולכן יש חשיבות למלא את כל המפרצת בסלילים או במתקן אחר, כדי לוודא שאין אפילו מילימטר אחד של רקמה חלשה, שעדיין יכולה להתפרץ בהמשך. מה שאתם רואים פה זה בעצם קלסיפיקציה, בעצם סוג של שיטה שבה אנחנו מקמטים את האיכות של סגירת המפרצת, כאשר אנחנו מדברים על class 1, על בעצם הרמה הטובה ביותר, זה שכל המפרצת מולאה בסלילים, class 2 זה בעצם שכל סק המפרצת מולאה בסלילים, והצוואר נשאר פתוח, וקלאס 3 זה שעדיין נפצע מילוי בתוך האנוריזמה. כאמור, אם מפרצת מולאה עד סופה בסלילים, הסיכוי שהיא תתפרץ הוא כמעט אפסי, ושאר הקלאסים האחרים יידרשו כנראה תיקון משלים בהמשך. עכשיו, אחד הכלים המשמעותיים שאנחנו משתמשים כדי לטפל במפרצות הוא סטנט. סטנט, כמו שאתם רואים בצד ימין של השקופית, זה בעצם כמו צינור מתכתי עם חורים בתוכו. התפקיד של הסטנט הוא בעיקר לשמש כמו סוג של מגן על כלי הדם שבהם הוא נמצא. במוח הדבר הזה חשוב במיוחד. למה הוא חשוב? כי אם הסלילים האלה שאנחנו מכניסים למפרצת, אחד מהם בטעות יצא החוצה, הוא יכול לחסום כלי דם במוח. חסימה של כלי דם במוח יכולה לגרום לשבץ, לחסימה של אספקת דם ואספקת חמצן לאזור מסוים במוח, והאזור הזה נפגע. וכמובן שאנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו, ולכן אנחנו בעיקר במפרצות שיש להם צוואר רחב, כלומר הפתח שמחבר אותם, את הבלון,
לכלי שממנו זה יוצא הוא רחב, וזה מסוכן לשים שם סלילים, אנחנו נשתדל לשים שם סטנט, את הצינור המתחתי הזה, כדי למנוע יציאה של הסלילים החוצה לתוך כלי הדם. המחיר, במרכאות, של לשים סטנט כזה, הוא קבלה של מדללי דם לתקופה של כמה חודשים. בהתחלה, בגלל החשיבות של למנוע קרישי דם כתוצאה מהכנסה של הסטנט, נותנים שני מדללי דם חזקים, בדרך כלל אספירין עם עוד מדלל דם, כמו אפיינט או ברילינטה, אלה שמות שמטופל שיצטרך סטנט, הוא ישמע את זה מאיתנו, שהדבר, השני מדללים האלה ניתנים לאורך חצי שנה בהתחלה, ולאחר מכן יש צורך לקחת אספירין, לפעמים זה לעוד חצי שנה ולפעמים זה לכל החיים, תלוי במטופל ותלוי במחלות רקע שלו, ותלוי כמובן איך הסטנט נפרס בתוך הכלי הדם הרוקיים. בגלל העובדה שאנחנו צריכים להמיס, לתת למטופל מדללי דם חזקים, אנחנו לא יכולים להשתמש בסטנטים בזמן קרע של מפרצת. בן אדם שמדמם, זה מאוד מסוכן לתת לו מדללי דם, כי הוא יכול לדמם שוב, ויש עוד טיפולים שהוא יצטרך בהמשך אולי, שגם יהיה מאוד מסובך לעשות אותם, אם הוא נמצא על מדללי דם, לכן בזמן קרע של מפרצת, יש חשיבות עליונה לא לשים סטנטים למשל, אלא אפילו לעשות תיקון חלקי של המפרצת, רק לסתום את החור שנפרץ, ובשלב אחר, מתי שבעצם המחלה נרגעת וכל התופעות שנגרמו מהדימום כבר נעלמו, אפשר לחזור בצורה אלקטיבית מהבית ולסיים את הטיפול במפרצת. בשנים האחרונות התפתח טיפול נוסף חדש, ושהוא באמת מאוד מלהיב באפשרויות שלו, כי מדובר בעצם בטיפול שלא דורש כניסה של קתטר לתוך האנוריזמה. בעצם מדובר בסטנט, שאנחנו קוראים לו flow diverter, כלומר מסית זרימה, אפשר לראות פה כמה דוגמאות, אלה סטנטים מאוד מאוד צפופים, שבעצם אנחנו פורסים אותם בכלי שמזין את המפרצת, אפשר לראות את זה בעצם בקריקטורה מצד שמאל למטה, אנחנו שמים את הסטנט המאוד צפוף הזה בתוך הכלי עצמו, ובגלל שהוא כל כך צפוף, הוא מסיט את הזרימה מהמפרצת, ובעצם דם לא זורם למפרצת יותר, וכתוצאה מכך, הדם שנשאר במפרצת נקרש עם הזמן, הופך לקריש דם, וזה מונע בעצם את כל הנושא של כניסת דם למפרצת בצורה עתידית. גם הסטנט הזה, כמו סטנטים קודמים שדיברנו עליהם, בגלל שהם עשויים ממתכת, בתקופה הראשונה, בחודשים הראשונים, זה דורש העמסה של מדללי דם חזקים, גם כן, שני מדללים לחצי שנה, לאחר מכן שימוש במדלל אחד בדרך כלל לעוד כמה חודשים או לכל החיים, ובזה זה נגמר. חשוב לזכור שלא מדובר בטיפול פלא, כלומר בסופו של דבר, הסטנט הזה עובד מצוין על סוגים מסוימים של מפרצות, אבל על סוגים אחרים הוא לא יכול לעבוד. ולכן יש פה הרבה נושא של בחירה נכונה של איזה ציוד אתה משתמש, אל מול המפרצת של המטופל שכרגע אתה צריך לטפל לו במפרצת. עוד טיפולים חדשים שנכנסו באמת רק בשנים האחרונות, והם כמובן כל הטיפולים האלה זמינים בבית החולים שיבא, אלה בעצם לעומת הפלור דייברטר, הסטנט החכם הזה שדיברתי מקודם, שהוא נמצא מחוץ למפרצת, המכשירים האלו בעצם אנחנו מכניסים אותם לתוך המפרצת, ובתוך המפרצת הם יוצרים מין כלוב כזה, שגם קולה בתוכו את הדם,
ובסופו של דבר גורם ליצירה של קריש חזק שמונע כניסה של דם למפרצת. הכלי הכי מוכח קלינית זה מה שאתם רואים פה מצד ימין, נקרא ווב. זה כמו חבית כזאת שהרוגה ממתכת, ומכניסים אותה באמת בצורה שהיא טכנית פשוטה לתוך המפרצת. ברגע שהיא ממוקמת בצורה טובה בתוך השק, באותו רגע כבר מתחיל התהליך של סגירת המפרצת. אחד היתרונות הכי גדולים במכשיר הזה, זה שבדרך כלל, ברגע שהוא נפרס, לא צריך לקחת שני מדללי דם, אלא אפשר להשתמש בו רק במדלל דם אחד, בגלל שהוא לא נמצא בתוך הכלי דם הנורמליים, הוא נמצא בתוך שק האנוריזמה. יש גם מקרים שבהם אפשר להשתמש בכלי הזה, במפרצות שגם דיממו, בגלל שצריך לקחת רק מדלל אחד, הוא יכול לשמש ככלי, אבל עוד פעם, בגלל שעדיין צריך לקחת מדלל דם אחד, אנחנו רוב הפעמים משתדלים לא להשתמש בו, ורק כמו שדיברנו מקודם, לשים את הפלסטר הזה, ואחרי זה לחזור ולתקן את המפרצת בצורה טובה ושלמה. מכשיר אחר שרק עכשיו מתחיל להיכנס לשוק, זה בעצם משהו שנקרא סרוס, אתם רואים אותו מצד שמאל, הצורה שלו היא יותר כמו צורה של צלחת או פיטה, פורסים את המכשיר הזה בתוך החלק המקורב של המפרצת, הוא יושב על הצוואר, ומבחינת העיקרון פעולה הוא מאוד דומה לווב, הוא מעודד קרישה בגלל שהוא עשוי מרשת מאוד מאוד צפופה של מתכת, ובסופו של דבר מייצר קריש חזק בתוך המפרצת שלא מאפשר פריצה של המפרצת הזאת. מכשירים נוספים שגם כן נמצאים אצלנו בשיבה ובשימוש והם חדשים בעולם, אלה בעצם מכשירי תמיכה. אתם יכולים לראות מצד ימין איך הם נראים מחוץ לגוף, אלה בעצם מכשירים שדומים קצת לפרח, יש להם גבעול, ויש להם בעצם חלק רחוק יותר שהוא כמו עלי כותרת, את הגבעול שמים בתוך הכלי שמזין את המפרצת, את עלי הכותרת פורסים בתוך המפרצת, ועל עלי הכותרת האלה בעצם אפשר לשים הרבה הרבה סלילים בצורה בטוחה, ככה שלא יברחו. המכשירים האלה הם דומים מבחינת הדרישה שלהם לסטנטים, כלומר דורשים מדללי דם כמו סטנטים. ואופציה שקיימת, ודוקטור עטיה, המרצה שאחריי ידבר עליה בהרחבה, זה כל הנושא של ניתוח. הניתוח הוא כמובן עם פתיחת גולגולת, מציאה מדויקת של המפרצת, והנחה של קליפס, כמו שאתם רואים פה בקריקטורה הזאת. ברגע שאתה שם את הקליפס על הצוואר של המפרצת, המפרצת הזאת בעצם לא מקבלת יותר דם, ויש ריפוי של המפרצת, אבל כאמור, זה כבר דוקטור עטיה יוכל להמשיך מפה. אז אני רק רוצה להציג אותו, דוקטור עטיה הוא נוירוכירורג בכיר ומנהל השירות לניתוחי בסיס גולגולת, ובבקשה. ערב טוב לכולם, שמי דוקטור עטיה, אני אדבר היום על הדימום ממפרצת מוחית והטיפול בו. כאמור, החולים ממפרצת שדיממה מגיעים לבית החולים ומתאשפזים כולם במחלקה הנוירוכירורגית, בסטאפ של טיפול ממרץ, ואנחנו יחד עם מצנתרי המוח שלנו עובדים יחד ומטפלים בחולים בצורה משותפת. הדימום בעצם ממפרצת מוחית הוא אירוע חריף. מיד המטופל מרגיש כאב ראש, הוא יספר כאב ראש הכי חזק שהוא ידע מעולם. שהוא נשאר בהכרה, הוא יגיע לחדר מיון, כמובן שהפינוי צריך להיות לבית החולים על ידי אמבולנס,
בטח לא להגיע לבד, ובטח לא במכונית עם מלווה מהמשפחה. התופעה הזאת של כאב ראש אז, משהו שהוא מ-0 ל-100, כרם ביום בהיר, כמו ברק חזק, זה מה שהמטופלים מספרים, משהו מאוד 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 חזק שהם לא הכירו מעולם. הדברים האלה מעבר לכאבי ראש, יכולים להופיע בחילות, הקאות, שינוי במצב הכרה, פרקוסים, טשטוש ראייה, קושי בהנעת הצוואר, מה שאנחנו קוראים קישון עורף, ראייה כפולה, כל דבר שהוא קשור בתחום הנוירולוגיה ומשהו לא בסדר. אתם רואים את התמונות של הכאב האז, הכאב הזה נוצר כתוצאה מדימום של המפרצת לחלל התת הכבישי. אנחנו יודעים שחלק מהאנשים אפילו לא מגיעים לבית חולים, זאת אומרת זה אירוע דרמטי ביותר. כשמגיעים לחדר מיון, אז מאותו רגע הרופאים, האחיות, כולם מקשיבים לסיפור, וכשאנחנו שומעים סיפור כזה, נדלק לנו נורית אדומה, ומבחינתנו זה אמרג'נסי רפואי, זאת אומרת מצב חירום רפואי, שאנחנו רק לאור הסיפור שמספר המטופל או בן המשפחה שנמצא איתו, אנחנו חושדים ממפרצת שדיממה. וכשאנחנו חושבים על זה, אנחנו חייבים להוציא את המרצע מן השק, צריכים לגלות אם אכן כך, כמו הרבה דברים ברפואה, יש תופעה של הבחנה מבדלת, זאת אומרת, מטופל מגיע עם כאבי ראש עזים, כאבי ראש זה דבר בלתי ספציפי, זה יכול להיגרם כתוצאה מדברים אחרים, דוגמה, דלקת קרום המוח, דלקת קרום המוח יכולה לחכות דימום ממפרצת מוחית, אבל מהרגע שמענו את הסיפור, אנחנו עושים הכל לחתור למגע, זאת אומרת לעשות הבחנה, כי יש לזה משמעות. אז מה אנחנו עושים? אנחנו עושים סיטי מוח, הדמיה נהדרת שהיא זמינה, היא בחדר מיון, היום בכל בית חולים כמעט יש את הדמיה הזאת, והדימום התת הכבישי, אותו דימום ממפרצת מוחית, יש לו מראה מאוד אופייני, כמו שאתם רואים פה, הוא ממלא דם לבן בסיטי, ממלא את כל האזור שיש בו בעצם נוזל של המוח, איפה שכלי הדם נמצאים, איפה שהמעגל על שם וויליס, כשאנחנו רואים את זה, אנחנו מבינים שיש סיכוי מאוד מאוד גבוה של 80% ומעלה, שזה מפרצת מוחית שדיממה. ואז גם בחדר מיון, אנחנו השתכללנו בשנים האחרונות, אנחנו עושים הדמיה שהיא סיטי נוסף, רק שהפעם מזריקים חומר ניגוד, יוד לתוך הווריד, שיודע להדגים את כלי הדם. וכמו שאתם רואים פה, הנה החץ האדום, הוא מצביע על מפרצת. והנה פה, יש לנו פה שכלולים פה, עם הדגמה של כלי הדם בצורה תלת-ממדית, ורואים את המפרצת. ובעצם עשינו את ההבחנה, אנחנו יודעים, שיש פה מפרצת שדיממה וצריך לטפל בה. מהרגע שעשינו את ההבחנה של מפרצת, אנחנו צריכים לטפל בה. אז כמובן, כל החולים שדיממו ממפרצת מתאשפזים לבית החולים, אף אחד לא הולך הביתה. אתם רואים פה דוגמה של מטופל ששוכב במיטה ומחובר להרבה מכשירים, לניטור, לחץ דם, דופק. אנחנו מאוד מקפידים לדאוג שלחץ הדם לא יהיה גבוה, על מנת למנוע דימום חוזר. הבעיה של מפרצת, פעם שהיא דיממה פעם אחת, הבעיה שהיא יודעת לדמם שוב, והדימום הנוסף הוא עם תמותה מאוד מאוד גבוהה, יש משהו של 70-80%, ולכן אנחנו עושים הכל, לתת אווירה מרגיעה, להוריד את לחץ הדם, להסביר למטופל שלא יתרגש, שלא יהיה בלחץ, על מנת למנוע דימום חוזר. ומהרגע שהשפזנו, אנחנו עושים את הכל על מנת לסגור בהקדם את המפרצת. אז שומעתי פה הרבה על צנתור מוח, זה בעצם קאט הבחירה היום, מה שאנחנו קוראים הגולד סטנדרט, לא משנה שעשינו סיטי אנגיו, עשינו הכנה, תמיד נראה מפרצות בסיטי אנגיו, זה נוחה,
אבל לא תמיד נראה את המפרצת. עדיין, בדיקת הבחירה לעשות הבחנה של מפרצת, כמו שאתם רואים פה, זה הצנתור מוח, שעושים אותם הידידים שלי וחברה, דוקטור רויון ודוקטור גל יניב, ואז אנחנו עושים הבחנה של המפרצת, לומדים לאפיין אותה, ואז מחליטים אם אפשר לסגור אותה צנתור, שזה פעולה שהיא פחות פולשנית מניתוח, אבל העיקרון הוא טיפול במפרצת, מתוך כלי, צריך לפתוח, לעשות חלום בגולגולת, לא לעשות עבודה על המוח, אלא להיכנס דרך המפסה, דרך השיטות, מגיעים לכלי הדם של המוח עם קטטר מאוד זהיר, וזה היום הגישה המועדפת, ושמעתם הרבה איך סוגרים את המפרצת. שוב אני חוזר, המטרה שלנו לעשות הבחנה של המפרצת ולסגור אותה על מנה למנוע דימום חולמית. אופציה נוספת שקיימת, שאני מבצע אותה, הוא הכירורגי עם מיקרוסקופ. יש לזה כמה סיבות, לעתים יש דברים טכניים מקצועיים שהפרצה לסגירה על ידי צנתור, יש כל מיני שיקולים מקצועיים, לפעמים אין ברירה, לפעמים החולה מכתיב לו מאוד גדול שבכל מקרה מצריך ניתוח לפתיחת הגולגול וניקוז דימום, המנתח כבר צולל לכיוון המפרצת, מאתר אותה וסוגר אותה. השיטה היא, אנחנו עובדים עם מיקרוסקופ, כמו שאתם רואים פה, מיקרוסקופ הניתוחי, ה-Operating Microscope, אנחנו עושים פתח בגולגולת, חוסים את מעטף מוח, פותחים את מעטף המוח, ובשיטות מיקרוכירורגיות מאוד עושים את הדרך בין האונות של האונה הפרונטלית והאונה הטמפורלית, על מנת לנסות שהמוח לא משנעים, אנחנו לא עוברים דרכו או בין האונות, מאתרים את כלי הדם, מאתרים את המפרצת ושמים קליפס, כמו שדוקטור, שמים קליפס על צוואר מפרצת, כך שהעורק המזין נשמר, העורקים יוצאים נשמרים, ומפרצת מנותקת ממחזור הדם, על מנת לא תדמי שוב. אני אראה לכם עכשיו סרטון מאוד מאוד קצר, שבו אנחנו רואים שזה המפרצת, אתם רואים באנגיו, הצנתור איתנו תמיד, שלב המיקרו-כירורגי, עשיתי פיסוק בין האונה הפרונטלית לטמפורלית, איתרתי את כלי הדם, את הדום, פה אנחנו מכינים למקרה והמפרצת את דמם, אנחנו זיהינו את המשונה, היא אדומה, בעוד שכלי הדם הוא ודרד, היא אדומה כי הדופן חלשה, ופה אני נכנס עם כלי טטניום, על מנה הכי להניח אותו על צד המפרט, מניח את הקליפ, על מנה את לסגור את המרואים, שהקליפ סגר את כל הצד, כל הקליפ, פאוזר המפרצת סגורה ואין כיפוח של כלי הדם האחרים. זה המצב לאחר הניתוח. קיימים גם מצבים נוספים כאשר מפרצת מדממת לא רק לאותו חלל תת הכבישי. לאותו חלל תת הכבישי לא צריך להתערב בניתוח ולהוציא את דימום, צריך לסגור את זה. אבל אם יש מצבים שיש דימום תוצאה מהמפרצת, מתחת למעטפת המוח, ואז הוא לוחץ את המוח. לפעמים יש דימום בתוך רקמת המוח שמסכן את החיים עוד יותר, עם לחץ על גזע המוח, ואז אנחנו נאלצים להיכנס שוב בניתוח, לפתוח את הגולגולת ולנקז את הדימום.
דברים נוספים שקיימים כתוצאה מדימום, ממפרצת מוחית, היא מה שאנחנו קוראים הידרוצפלוס, הרחבה של חדרי המוח. תסתכלו פה, למוח יש חדרים שמייצרים כל הזמן נוזל מוחי. זה החללים השחורים האלה, אתם רואים אותם? כאשר החדרים האלה גדלים במכה אחת, יש עלייה של לחץ תורגולגולתי, דבר שהוא מסכן חיים כשלעצמו, ואז אנחנו מכניסים נקז חדרי זמני, ובשלב היותר מאוחר אנחנו מכניסים מערכת דלף קבועה. זו דוגמה שאתם רואים פה, נקז חדרי חיצוני זמני, שאנחנו עושים דרך חור קידוח בגולגולת, מכניסים צינורית לתוך אחד מהחדרים, בדרך כלל החדר הלטרלי הימני, ואז מנקזים נוזל של המוח למערכת סגורה, על מנת להפיל את הלחץ ולמנוע זיהומים. זה חייב להיות מערכת סגורה, אחרת תהיה דלקת קרום המוח. יש מטופלים עם מפרצת מוחית שדיממו, שהיה להם נקז בשלב החריף, כשהם התאשפזו, ולעיתים הם נשארים תלויים באותו נקז. זאת אומרת, הם צריכים עדיין ניקוז מתמשך של נוזל המוח, ואז אנחנו מתקינים מערכת דלף, שזה צינורית עם כפתור שהוא שסתום חד-כיווני, שהיום אנחנו יודעים לכוון את לחץ הפתיחה שלו דרך האור, ומחברים קטטר כל הדרך מתחת לאור לחלל הצפק בבטן. וככה חיים עם זה כל החיים. בנוסף, אנחנו יודעים שברגע שמפרצת דיממה, וכמובן עשינו הכל לסגור אותה כמה שיותר מהר, כדי שלא תדמם שוב, מתחילה איזושהי מחלה שאנחנו קוראים לה מחלת הדימום התת-הכבישי. בגלל זה כל החולים האלה מתאשפזים לפחות ל-14 יום. מדוע? כי אותו דימום יוצר תוצרי פירוק של דם, והתוצרי פירוק של דם האלה גורמים לתופעה שציינו פה, שקוראים לה וזוספזם. וזו תופעה קשה. זו תופעה של התכווצות כלי הדם, שאין לנו הרבה שליטה, זה כמו שהסוסים ברחו מהעורווה, ומתחילה תופעה. מתחיל איזשהו מעגל רשע, שגורם להתכווצות כלי הדם, והתכווצות כלי הדם, תסתכלו איך זה נראה פה. פה כלי הדם ממש פתוחים, רואים אותם מאוד מאוד יפה, בערך שבוע אחרי הדימום, עיקר התופעה מופיע, ואז ממש תראו, הכלי הדם נעלמים, והמשמעות היא שזה כשלעצמו יכול לגרום לשבץ מוחי, ושבץ מוחי זה עוד שיתוק, הפרעה בשפה, ולכן זה גורם לתחלואה קשה. והתפקיד שלנו זה לעשות הכל על מנת למנוע את התופעה. עכשיו, התופעה מתרחשת, אז צריך לנטר את החולים. כל חולה כזה אנחנו מנטרים, משתמשים בדופלר, מה שאנחנו קוראים טרנס-קרניאל דופלר, שבעצם מאפשר לנו לראות במדידה יומיומית את המצב של היצרות כלי הדם. אנחנו יכולים להשתמש בסיטי אנגיו, שהראיתי לכם קודם, שמדגים את הכלי דם ואת הקוטר שלהם. וכשצריך, אנחנו גם עושים צנתור מוח, ואתם רואים פה, כלי אדם מאוד יפים, פה כלי אדם מאוד יפים וברורים, ופה יש עצרות כתוצאה מהווזוספזם. איך אנחנו מטפלים בווזוספזם? כל החולים שלנו מקבלים פרוטוקול של מה שאנחנו קוראים טריפל H, הייפרטנשן, מעלים את לחץ הדם, עכשיו אנחנו לא חששים לעלות לחץ דם כי המפרצת סגורה, אז נעלה לחץ דם על מנת שתהיה הספקת דם טובה, דרך התכווצות כלי הדם, ניתן הרבה נוזלים, שוב באותו מנגנון, יש תרופה שאנחנו נותנים שמרחיבה כלי דם, שהיא משפיעה על כלי הדם הקטנים, ואם חלילה זה לא עוזר, והחולה מפתח חסר נוירולוגי, חולשה של יד, רגל, אנחנו מבקשים מהמצנתרי מוח שלנו, לעשות צנתור ולעשות אנגיופלסטיקה, אתם רואים פה כלי אדם מוצר, שני כלי אדם הגדולים פה מוצרים, ואחרי אנגיופלסטיקה הם חזרו לנורמה וזה מאוד עוזר. כל המטרה זה למנוע שבץ מוחי. הבשורה הטובה זה שהתופעה הזאת היא חולפת מעצמה.
בדרך כלל השיא שלה זה שבוע אחרי הדימום, ובדרך כלל כעבור 14 יום, התופעה הזאת הולכת ונעלמת, כך שאחרי יום 21, בדרך כלל ברפואה אין 100%, אבל בדרך כלל התופעה הזאת נעלמת ומחלימים מזה. לסיכום, בעצם הטיפול במפרצת מוחית שדיממה, זה טיפול שהוא רב משאבים, הוא רב מקצועי, החולה מאושפז לפחות ל-14 יום, בסטאפ של טיפול נמרץ, מטפלים בו מגוון של רופאים, צוות הנוירוכירורגים, צוות המצנתרים, הדוקטור משוק שלנו מנהל את הטיפול נמרץ, שעושה עבודת קודש ומטפלת בכל החולים, וזה דורש המון בדיקות, מדופלר דרך סיטי מוח חוזרים וסיטי אנגיו וצינטורים. הרבה פעמים הדימומים האלה גם משפיעים על הלב, ואנחנו בודקים ועושים אקו לב ומטפלים בחולה, כל זה כדי שהחולים יצאו במצב טוב. מי שזקוק לשיקום, אתם תכף תשמעו את ההרצאה הבאה על השיקום של החולה, כי צריך לדעת שזו מחלה לא פשוטה. יש חולים שמחלימים ממנה, אבל יש חולים שנפגעים ממנה. דבר נוסף שאני רוצה שתזכרו, מפרצת מוחית זה מחלה שפירה. זה פתולוגיה בכלי דם, זה לא סרטן של המוח. אבל ההתנהגות, לצערנו, אחרי דימום מפרצת, היא התנהגות מאוד מאוד אגרסיבית של המחלה. שאלות אולי אחרי זה. זהו, תודה רבה לכם. שלום לכולם. שנייה נעלה את ה... נעלה את המצגת. אני דרור צבן, רופא שיקום שעובד במחלקת שיקום נפגעי ראש בבית חולים תל השומר. תודה לכל הדוברים הקודמים. לסיום הדברים נדבר בקצרה על בעצם על המשמעויות של ה דימום המוחי התת הכבישי כתוצאה ממפרצת לאותם חולים ששורדים את הדימום, נדבר על הליקויים והקשיים ועל התהליך השיקומי שהם מצריכים. בפתח ההצגה חשוב לציין שבדומה לפגיעות מוחיות אחרות, גם אחרי דימום מוחי מהסוג הזה, הליקויים, הקשיים, המהלך, שונים בין מטופל למטופל, כתלות בין היתר ברקע שלו, הגיל, מצבו הרפואי הקודם, וכמובן כתלות בחומרת דימום עצמו, והסיבוכים שעלולים להיווצר בעקבות הדימום. בגלל קוצר הזמן, אני אתאר איזשהו מהלך אופייני, אני כמובן לא אגע בכל הליקויים והקשיים שיכולים להיווצר, אבל כן אני אתאר את מה ש... בדרך כלל רואים ואת מה שבדרך כלל מאפיין את המצב אחרי דימום מהסוג הזה. אז עיקר הליקויים והקשיים נובעים באופן לא מפתיע כתוצאה מהדימום עצמו. הדימום מתרחש בחלל התת הכבישי ולכן בעצם קורה בסמוך או על גבי רקמת הקורטקס, שאותה אפשר אולי לדמות כמרכז הבקרה של התפקודים הגבוהים יותר שלנו בתור בני אדם. המשמעות של זה היא שעיקר הקשיים, שוב באופן אופייני שנראה בשלבים הראשונים וגם לאורך זמן, עבור אותם חולים שמתאוששים, הם בתחומים הקוגניטיביים וההתנהגותיים. אחד הסיבוכים שהוזכרו קודם לכן, הידרוצפלוס, הגדלה של חדר המוח, יכול גם הוא להוסיף לאותם קשיים קוגניטיביים. לא ניגע בין היתר
בקשיים, ליקויים שיכולים להיווצר כתוצאה מאותו סיבוך שהוזכר כרגע על ידי דוקטור עטיה, אותו קיבוץ של כלי דם מוחיים שיכול לגרום להסתמנות שדומה לשבץ מוחי. אז מה המהלך האופייני אחרי הדימום? אז בשלב החריף יהיה איזשהו שינוי במצב ההכרה עד לכדי אובדן הכרה. בשלב הזה המטופל יושפז כאמור במחלקה החריפה ויקבל טיפול רפואי מיטבי כדי להבטיח ולאפשר התאוששות של מצב ההכרה. אחרי שתהיה התאוששות במצב ההכרה, לאורך השבועות והחודשים אחרי הפגיעה, המטופל צפוי להמשיך לסבול בעיקר כאמור מקשיים קוגניטיביים והתנהגותיים שעלולים להיות מאוד משמעותיים, ולפחות בשלב הראשוני לא יאפשרו לו בעצם לתפקד בכלל באופן עצמאי, כולל התפקודים המאוד מאוד בסיסיים. בחלק מהמקרים המטופל יהיה במצב בלבולי, ולכן הוא יזדקק להשגחה, לעתים גם באמצעים תרופתיים או הגבלה פיזית, כדי לשמור עליו ולמנוע ממנו לעשות מעשים שעלולים לסכן את עצמו. אחרי יציאה מהמצב הבלבולי, המטופלים ימשיכו לאורך הזמן להתמודד עם קשיים קוגניטיביים, התנהגותיים בעיקרם כאמור, שישפיעו באופן נרחב על תפקודים שונים ומרובים. ננסה לפרט בקצרה מהם אותם קשיים אופייניים שצפוי לראות בעקבות הדימום המוחי התת-הכבישי. כאמור, בעיקרם ליקויים קוגניטיביים. ליקוי ראשון, ליקוי בזיכרון, בעיקר בזיכרון חזותי ומילולי, כלומר המטופל יתקשה לשמור, לזכור, לשלוף ולעשות שימוש במידע או שנמסר לו באופן מילולי, או שהוא ראה דברים שהוא ראה, התמצאות ברחבי חדר, התמצאות ברחבי מחלקה, למשל בשלבים הראשונים. ליקוי נוסף שעלול להופיע זה ליקוי בתפקודי קשב, המשמעות שלו יהיה בעצם קושי של המטופל לבצע איזושהי משימה לאורך זמן, תוך כדי התמקדות במשימה, לשמור על הקשב למשך זמן שיאפשר לבצע את המשימה, ומבלי להיות מוסך מכל מיני גירויים, בין אם פנימיים, כאב, תחושות כאלה ואחרות, או חיצוניים. ליקוי נוסף ומאוד משמעותי שעלול להיווצר, זה ליקוי בתפקודים הניהולים, שהם בעצם מאפשרים לנו לעשות משימות, בין אם מחשבתיות ובין אם משימות בפועל, תוך כדי תכנון, ארגון, עיכוב תגובה, בקרה, תוך כדי שאנחנו מבצעים את הפעולה, ושמירה על בטיחות, החל מרמה של למשל הכנת משקי חם באופן טוב ובטיחותי, דרך למשל הכנה של רשימת קניות וביצוע קניות, וברמות הגבוהות יותר ביצוע של משימות מורכבות, למשל בלימודים או במקום העבודה. האוסף הזה של הקשיים הקוגניטיביים כאמור עלול בהחלט להשפיע על מגוון רחב של תפקודים. לצד הליקויים הקוגניטיביים, מטופלים רבים חווים ולאורך זמן גם קשיים רגשיים, ירידה במצב רוח עד כדי דיכאון וחרדה בעיקר. זה כנראה בשל שילוב גם אולי של הפגיעה המוחית, גם בגלל הירידה התפקודית שגורמת לירידה באיכות החיים, ועם זה ירידה במצב רוח, וכך נוצר איזשהו מעגל שלילי שמזין את עצמו. ולצד אותם קשיים רגשיים גם עלולים להופיע קשיי שינה, גם הם עלולים ללוות את המטופלים לאורך זמן, בין אם אינסומניה, כלומר קושי בשנת הלילה, כניסה לשנת לילה, שמירה על שנת לילה, משך קצר של שינה בלילה, ו
או נטייה לישנוניות רבה במהלך היום, כאשר כמובן גם הקשיים האלה בשינה עלולים להשפיע על התפקוד ועלולים להשפיע על איכות החיים. אז מהו תהליך השיקום בעצם? תהליך השיקום מתחיל בעצם אחרי סיום הטיפול במחלקה החריפה. עבור חלק מהמטופלים, אותם מטופלים, בוודאי אלה שחוו שינוי משמעותי במצב ההכרה, ואחר כך גם נמצאים עם קשיים, ליקויים קוגניטיביים, התנהגותיים מאוד עמוקים עד כדי מצב בלבולי, יתחיל במחלקת השיקום. שם בשלב ראשוני יקבלו השגחה וטיפול רפואי תוך כדי היציאה מהמצב הבלבולי, ויתרגלו חזרה לתפקוד היומיומי הבסיסי, כלומר ביצוע מעברים וחזרה להליכה ושימוש במדרגות ועצמאות בשירותים וברחצה ובלבוש ובאכילה ובהיגיינה אישית, על מנת לאפשר להם לשוב לפחות באופן ראשוני הביתה. אחרי זה, לרוב עוד בתוך השיקום באשפוז, התחלה של תרגול של מיומנויות קוגניטיביות, שוב כדי שהמטופל יוכל לשוב הביתה כשהוא לפחות מסוגל להשתתף באיזשהו אופן במשימות כמו ניהול של סדר יום, השתתפות בהתנהלות של משק בית והתנהלות עם המשפחה שלו וניהול עניינים כלליים וניהול של חשבונות בנק ותפקודים דומים. אחרי שהמטופל מסיים את הפרק הזה של השיקום, הוא משתחרר הביתה וממשיך את פרק השיקום שלו באיזושהי מסגרת בקהילה, בין אם במסגרת של אשפוז יום שיקומי או מסגרת אחרת. שם שוב עיקר הדגש יהיה על המשך של תרגול של מיומנויות קוגניטיביות, כדי להמשיך ולתרגל את אותם תפקודים שהזכרתי עד כה, וגם לאפשר חזרה לימודים ותעסוקה. לאורך כל התהליך יש חשיבות רבה לליווי פסיכולוגי רגשי, גם למטופל וגם לבני משפחתו שחווים יחד איתו קושי להתמודד עם המצב החדש שנוצר. חשוב לציין שגם אותם מטופלים שאולי ההתייצגות הראשונית לא הייתה מאוד קשה, ואולי אפילו לא עברו דרך מחלקת השיקום, סביר להניח שעלולים לסבול מקשיים קוגניטיביים התנהגותיים ברמה זו אחרת, וגם הם עשויים להיזקק לאותו תהליך שיקומי בקהילה כדי לעבוד ולתרגל על את אותן מיומנויות קוגניטיביות. אז אם ננסה לסכם, בסיומו של תהליך השיקום הראשוני ובהמשך, מרבית המטופלים ששרדו יחזרו בעצם לתפקוד יומיומי בסיסי, אותם תפקודים שהזכרתי קודם לכן, ייתכן עם איזשהו קושי בביצוע, איטיות או צורך בהכוונה, וישובו לחיים בחיק משפחתם, אבל ימשיכו בסבירות לא קטנה להמשיך ולהתקשות בתפקודים גם בתוך הבית וגם מחוץ לבית, בעיקר אותם תפקודים שמצריכים תפקוד קוגניטיבי מיטבי. רבים מהמטופלים התקשו לחזור לתעסוקה, לעבודה, וגם אותם אלה שיחזרו, יש סבירות שיהיה צורך לשנות את אופי העבודה או לצמצם את מספר שעות העבודה. כל הדברים שדיברנו כמובן עלולים לגרום לירידה באיכות החיים, גם למטופל וגם לבני משפחתו, כאשר בסופו של דבר המטרה של תהליך השיקום היא להביא לאיכות חיים מיטבית ומערבית למטופל ולבני משפחתו. תודה רבה. תודה רבה לכל המרצים על הרצאות המרתקות. אני רוצה להציג עכשיו את דוקטור אנטון פלד מנוירוכירורגיה, שעזר מאוד לארגן את היום הזה ולענות להרבה שאלות בזמן הפורום. דוקטור פלד ירכז עכשיו שאלות מהקהל ויכוון אותם לכל אחד מהרופאים לפי תחום ההתמחות שלו. בבקשה.
טוב, אז שלום לכולם, מאוד נחמד לראות השתתפות רבה ומרגש לשמוע את כל השאלות, באמת רואים התעניינות גדולה. אני אשתדל לענות על הדברים שלדעתי רלוונטיים לכולם, וגם חשוב לציין שבלינקים ששלחנו יש קצת יותר מידע מפורט שתוכלו לקרוא ככה בנחת, וגם המצגת הזאת, היום הזה יעלה לאתר ואפשר יהיה לצפות בזה גם ברוגע ולשמוע את הכל ולהתרכז בדברים שאולי וקשה להבין על הפעם הראשונה. שאלות ראשונות אני אכלין בדוקטור משה עתיבה. דבר ראשון, הייתה שאלה כמה זמן לוקח להתאושש אחרי ניתוח. אז זה משתנה, הניתוח עצמו הוא, אם הכל עובר בסדר, זה יכול להיות מספר ימים מהניתוח עצמו, אבל נזכור, כמו שהזכרתי, כשהחולה מגיע עם דימום מהמפרצת, אז התחילה המחלה. אז זה יכול לקחת זמן. הניתוח פרסה, אם הוא הולך טוב, זה יכול להיות התאוששות ממנו של כמה ימים. מהמחלה עצמה זה לוקח זמן, כמו שסיפרנו לכם. תודה רבה. ושאלה שנייה, שאלו ועלו פה כמה מקרים מהקהל, על דימום תת הכבישי שבעצם לא מצאו מפרצת, אם תוכל גם להגיד על זה שתי מילים. כן, אנחנו יודעים שכשאנחנו רואים דימום תת הכבישי ב-CT, והסיפור הקליני מאוד מאוד מתאים למפרצת שדיממה, אז אנחנו יודעים שבצנתור אנחנו נמצא מפרצת בסדר גודל של בין 80-90% בצנתור הראשון. לעתים אנחנו לא מוצאים מפרצת, אבל כשהסיפור מאוד מאוד מתאים למפרצת, וכשרואים את ההדמיה והיא מאוד מתאימה לדימום מפרצת, אנחנו חוזרים על צנתור בסדר גודל של שבוע עד 10 ימים אחרי, כי לפעמים יש וזוספזם, לפעמים יש קריש שמחביא את המפרצת, ולעתים קרובות או בסדר גודל של 5% מהחולים שהצנתור הראשון היה שלילי, הצנתור השני יהיה חיובי. זאת אומרת, אנחנו נמצא בחלק קטן מהמטופלים מפרצת בכל מקרה. לעתים לא רוצים מפרצת, אתם יודעים, יש עוד דברים אחרים שיודעים לדמם במוח, יכול להיות גם ברית שדימם, לפעמים זה על רקע של חבלה, לפעמים זה איזושהי מרפורמציה וסקולרית קטנה שהרגה את עצמה ואתה לא רואה אותה, יש לא מעט סיבות, ואז כשאנחנו לא רוצים מפרצת, אנחנו עושים עוד בדיקות, עושים MRI, עושים היה דימום במקום אחר, לפעמים דימום בחוט השדרה, דוגמה, משהו נדיר מאוד. דימום בחוט שדרה, במערכת למטה יכולה לעלות את הדימום למעלה, אבל אלה דברים מאוד מאוד נדירים. אוקיי, תודה רבה. דוקטור דודי אוריון, עלו כמה שאלות סביב הנושא של הגנטיקה והאבחון המוקדם, ו... בעצם כל המרכיב הגנטי סביב המפרצות, איך אפשר לדעת את זה? אז מרבית המטופלים שתימצא להם מפרצת אחת, אז זו מפרצת אחת פעמים והיא לאו דווקא מחלה גנטית, דווקא מטופלים או משפחות שיודעים שהיו כמה מפרצות לאנשים, או שאדם אחד יש לו כמה מפרצות, אז החשד למחלה גנטית קצת עולה, ואנחנו עושים סקירה למגוון של כמה מחלות שיכולות להיות קשורות גם למחלת כליות פוליציסטיות, שלמשל הולכת ביחד עם מפרצות מוחיות, ואז עושים סקירה לאורך הכליה, או מפנים לייעוץ גנטי מסודר למחלות שבהם יש חולשת דופן. במטופלים האלה גם אנחנו, יש ביטויים נוספים, למשל מבנה ארוך או גבוה, אור גמיש ונמתח, גמישות יתר, אנחנו מחפשים את הדברים האלה במטופלים שמגיעים אלינו. תודה. ושאלה נוספת, שילוב של שני שאלות, גם שאלו על הסיכונים של צנתור עצמו, של צנתור מוחי, וגם שאלו קצת על הנושא של דילול דם, דילול דם כפול, מה הסיכונים והתועלת של כך סביב כל הסטנטים. שאלות טובות, צנתור מוחי אבחנתי הוא צנתור מאוד פשוט ונעשה באופן שגרתי אצלנו בשיבא עם דרגת בטיחות מאוד מאוד גבוהה, כך ש...
אנחנו חושבים שכשיש צורך ויש חשד שיש מפרצת או שאנחנו רוצים לתכנן טיפול, אז צנתור אבחנתי הוא דבר שמאוד בטוח וכדאי להתקדם כשמדובר באמת במפרצת שזה עם פוטנציאל למחלה קשה, כמו שדוקטור עטיה הסביר עד כמה המחלה יכולה להיות קשה כאשר יש דימום. צנתור טיפולי הוא כבר משתנה בדרגת הסיכון שלו, בהתאם לסוג המפרצת, מה אנחנו מתכוונים לעשות, ותמיד הסיכון של לטפל במפרצת לאחר שהיא דיממה, כמובן שהוא יותר גבוה מאשר אדם שהגיע מהבית עם מפרצת שנמצאה באופן מקרי או בסקירה, כי מצבו יותר טוב, הוא לא חולה, הוא לא דימם, האפשרויות שעומדות בפנינו לטיפול הן גם יותר מגוונות, ואנחנו יכולים באמת לשים אותו על מדללי דם, לצורך סגירה טובה של המפרצת. מבחינת המדללים, אז דוקטור גל יניב הסביר שחלק מהמקרים אנחנו שמים באמת סטנטים שיתמכו בסלילים, יאפשרו לנו סגירה טובה של המפרצת בלי, עם שימור של העורק שנושא אותה. לצורך זה אנחנו נותנים לתקופה לא מאוד ארוכה, לתקופה של חצי שנה, שני מדללי דם, ולאחר מכן מדלל אחד, כשהסיכונים של מדלל כזה הם לא גבוהים כשאנחנו נותנים אותם לאחר שסגרנו את המפרצת. כך שזה פעולות יחסית שגרתיות, ואנחנו עוקבים אחרי המטופלים, ולא נתקלים בבעיות מיוחדות. תודה רבה. דוקטור דרור צבן, עלו פה מספר שאלות בנושא של אנשים שהתאוששו אחרי דימומים של מפרצות ודימומים תת-עכבישיים, אבל גם אחרי תקופה של שיקום ותקופה בבית, עדיין אנשים שלא חזרו לעצמם לגמרי עם איזשהם שאריות, דברים כאלה, עם איזשהם אופציות טיפוליות, או מרפאות בתל השומר שאפשר לגשת עליהם כדי לקבל עוד איזושהי הכוונה ועזרה בתהליך שיקומי בשלב המאוחר יותר משיקום המיידי. אז האופציות הטיפוליות הן בעצם תהליך שיקומי, בין אם טיפול של ריפוי בעיסוק על האלמנטים הקוגניטיביים, אם על זה מדובר, או טיפול נאו-פסיכולוגי. וכדאי אולי כשלב ראשון באמת לנסות להגיע לרופא שיקום, זה יכול להיות בתל השומר או במקום אחר, אפשר לפנות אלינו למרפאות מעקב של השיקום כדי להגיע וכדי לראות האם אפשר להמליץ על איזושהי מסגרת טיפולית. יש גם מכונים יהודיים של צוותים של נאורופסיכולוגים שיכולים לטפל בליקויים קוגניטיביים אחרי פגיעות מוחיות. יש באזור המרכז, יש בירושלים, יש בצפון. אפשר גם לנסות להגיע למקומות האלה. אוקיי, תודה רבה. דוקטור גל יניב, אז מספר שאלות, זה איזה בדיקות הדמיה או סוגי הדמיות צריך לעשות כדי לגלות מפרצת, ואם מגלים מפרצת בהדמיה, מה צריך לעשות הלאה ובאיזה גודל מטפלים במפרצות? אוקיי, אז שתי סוגי הדמיות שאנחנו משתמשים מהם בשביל לאתר, קודם כל נוכחות של מפרצת, הם CT או MRI, שב-CT ו-MRI אנחנו משתמשים בטכניקות מסוימות כדי לראות יותר טוב את העורקים, אז ה-CT שאנחנו משתמשים בו לאיתור של מפרצות נקרא CTA, מוסיפים A בסוף, לארטרי, וה-MRI שאנחנו משתמשים בו כדי לאתר מפרצות הוא MRA, גם, ארטרי. כל מי שיש לו בעצם קרוב משפחה מדרגה ראשונה שהובחן עם מפרצת, רצוי מבחינתנו שיעבור את הסריקות האלה, עדיף כמובן MRI, MRI זו סריקה שבעצם היא ללא קרינה, גם הרצף שאנחנו משתמשים בו כדי לאתר אנוריזמות הוא ללא חומר ניגוד, ובעצם מדובר בסריקה מאוד בטוחה. מי שלא יכול לעבור MRI, בדרך כלל זה אנשים שיש להם מתכות בגוף, מסיבות כאלה ואחרות, יכולים לעבור CT, שגם היא בדיקה מצוינת, ושתי הבדיקות האלה יכולות לאתר בסיכוי מאוד מאוד גבוה נפרצות, ברזולוציה של מילימטר ומעלה. מבחינת מפרצות, ברגע שבאמת התקבלה תשובה של מפרצת,
או ב-CT או ב-MRI, מה שצריך לעשות זה בעצם לפנות אלינו, למרפאה הנורו-וסקולרית בתל השומר, שם בעצם אנחנו עוברים על הסריקות בעצמנו, אנחנו מדברים עם המטופל, אנחנו מעריכים את רמת הסיכון של המפרצת, הן בצורה שלה, הן בגודל שלה, הן אל מול המטופל עצמו, מחלות רקע, אישון זה גורם שמאוד משפיע על אפשרות שהמפרצת הזאת תתפרץ יתר לחץ דם, ולפי זה אנחנו מחליטים האם צריך להתקדם לצנתור הבחנתי. צנתור הבחנתי זה כמו שדוקטור אוריון דיבר, זה צנתור שאנחנו עושים אותו במספרים מאוד גדולים, בפרופיל בטיחותי גבוה מאוד. הצנתור ההבחנתי נותן בעצם תשובות טובות מאוד שאי אפשר לקבל בהדמיות אחרות, כמו היחס של האנוריזמה לכלי הדם השכנים, ובעצם נותן לנו תשובה גם במידה וצריך לטפל מה הטכניקה שבה אנחנו צריכים לטפל. נשאלה שאלה לגבי הגודל של מפרצת שממנה מטפלים, בדרך כלל זה שילוב של גודל, צורה וגורמי סיכון כמו שאמרתי, אבל נדיר מאוד לטפל במפרצות מתחת ל-3 מילימטר, 4 או 5 מילימטר ומעלה, אלה כבר מפרצות שדורשות טיפול. אוקיי, אז תודה רבה, אנטון, כמו שאתם רואים, זה שקופית שמיועדת לכל הקהל שלנו, כל מי שמעוניין, אין במכתב לרופא המטפל כהמלצה לביצוע בדיקות סקר לאנוריזמות, בין אם זה MRI או CT, יכול לפנות או בטלפון, או עדיף למייל, המייל הראשון, ה-SINR, שפשוט ישלח לנו מייל עם הפרטים שלו, ואנחנו נחזיר לו מכתב המלצה, וברגע שתבוצע הדמיה, כל מי שרוצה מוזמן כמובן לקבוע תור למרפאה, באותו מייל או באותם טלפונים, ולהגיע אלינו, ואנחנו נעבור יחד איתו על הסריקות, ונראה האם באמת יש צורך בהמשך בירור, בהמשך טיפול וכדומה. אלה הפרטי קשר, הטלפונים והאימיילים. אנטון, האם יש לנו עוד שאלות? לא, אני חושב שאני נועל רוב השאלות שרלוונטיות כרגע. מעולה. אז עוד פעם, אני רוצה להגיד תודה רבה למרצים על ההרצאות המרתקות, לכל הצוות התומך של שיבא שעזר לנו להרים את היום הזה, וגם יש פה כמה חברות ציוד שעזרו לנו מאוד במימון של כל המפגש הזה, ועזרו לנו להרים את היום המאוד חשוב הזה. אנחנו מאוד מקווים שכל מי שהשתתף למד קצת יותר על אנוריזמות, למד על החשיבות באיתור מוקדם של מפרצות, ואנחנו בעיקר מקווים שנוכל להציל כמה חיים של אנשים בעזרת המודעות ההולכת וגוברת למפרצות מוחיות. אז תודה רבה ולילה טוב לכולם.